כשהוא היה קטן, יכולתי להפסיק להסתכל עליו. לא נראה לי כמו הדבר הכי יפה בעולם. כשהתחלתי להאמין שהוא באמת שלי. מועמדת מספר 7, הגר. מה אתה מתלבט כל כך? פעם החלטת על המקום. יש לה צליל, אז מה? בואי, זה מכאן. לאן את לוקחת אותי? את יודעת מה אני שואל את עצמי? אני שואל את עצמי, מה אני לא רואה בך? שהיא רואה. בשבוע 11, רואים? מזל טוב. לא הלך לנו עד עכשיו. יש לי מודם. תחזיקי אותה. לאן את הולכת? תעזוב אותי! פעם הבאה נשמור עליך יותר טוב. לא תהיה פעם הבאה. אתה רוצה שהיא תעשה לנו ילד? את רוצה? אמא! יצירה בניפוק והתפרצות. אין סדר לכאוס. אתה רוצה לטבוע מתוך היצירה, לטבוע מתוך בור, שאין לך אוויר. עכשיו תנגן.